אם הוא נטמע בוולד הטומאה ביום טוב, כן, אז הוא מותר להטביל אותו ביום טוב. אז מה זה שאסור לטבול אותו ביום טוב? מה שנגע באמת? מה? לא, מה אסור? כלי שנטמע באב הטומאה, זאת אומרת אם הכלי נגע בשרץ, אם הכלי נגע בשרץ, אז הכלי עכשיו הוא וולד הטומאה. אבל איפה הוא נגע? באב. אבל אם הכלי הזה נגע בכלי הזה בראשון, מהתורה הוא לא מטמא אותו, כי מהתורה וולד הטומאה לא יכול לטמות כלי. כן, אבל יכול לטמות רק אוכלים ומשקים. שאלה של דן, מה ההבדל בין הכוס שנגע בשרץ לבין הדלי שהוא טמא, שבא בן אדם, אתה אמרת, לך תשים אותו בנהר, תשים את דלי מים, שיהיה למודח לשמש מים. מה ההבדל בין זה לזה? לא הבנתי כלום. אתה עשית פירוש לפירושו גם, אני לא יודע בכלל. ככה שהוא שאלה השאלה שלך? לא, לא. שאל, אבל מה שרצית... לא, חבל, אתה פשוט, אם אתה תפציב אותך משהו, חבל. אמרנו קודם, האדם יש לו דלי טמא, נכון? איתרנו לו שילך לנהר וידלה מים, ועל ידי כך הוא גם מתאר את הדלי, מלא זה מותר. אבל פה בקוס לא אמרת שילך למלא וכל זה. לא צריך. לא צריך. כלי שנטמע בוולד הטומאה, מותר לו להטביל את הכלי הזה. בוולד? כן. אבל הכוס הזה נקרא וולד. הוולד השני. לא. מה שנגע בקוס. כן. שואלת הגמרא, ואם איתה? ואם איתה נגזורה, אטוהה. בוא נגזור שיהיה אסור להטביל כלי שנטמע בוולד, כי אם נתיר להטביל כלי שנטמע בוולד, אז אנשים עלולים להתבלבל ולהטביל גם כלי שנטמע באב הטומאה. לא יבדילו, כן. אם כל כך אתה רואה שהחכמים החמירו בטבילת כלים, כמו שאמרנו בהתחלה, עשו כל כך גזרות, אז בוא נגזור גם על וולד הטומאה. אז מתרצת הגמרא, וולד הטומאה איך היא משכחת לה? גבי כהנים. כהנים זריזים. וולד הטומאה, מי צריך לחשוש לוולד הטומאה? הרי הכלי הזה הוא ראשון. תביא משם עוד כוס. מצוין, עוד כוס. הכלי הזה נגע בשרץ. איך קוראים לכלי הזה? ראשון. הוא וולד. השרץ הוא האב. השרץ הוא האב. זה וולד. אז הוא ראשון. הוא ראשון לטומאה. עכשיו הראשון הזה נגע בכוס הזאת. זה ראשון. זה שני. זה שני. עכשיו אני, ישראל, לא כהן, רוצה למזוג פה עכשיו מים, לשתות. רוצה לשתות קולה. יש לי בעיה, מה הקולה תהיה פה? אם אני, אם זה שני, מה הקולה תהיה? שלישי. ראשון עושה שני, שני עושה שלישי, שלישי רביעי. אז אם אני עכשיו מוזג פה קולה וזה שני, אז מה הקולה תהיה? שלישי. שלישי טהור בחולין, אין שום בעיה. מי יש לו בעיה לשתות פה? אם הכהן ימזוג פה מיץ תפוזים של תרומה. זה בעיה, כי תרומה צריך להיזהר בה, אפילו שני שיהיה שלישי. אז איפה מצוי טומאה בוולד הטומאה? איפה מצוי? מי צריך להיזהר בזה? בקיצור, מי צריך להיזהר? כהנים. הוולד הזה נמצא רק אצל הרוסים. אה? זה הגמרא. וכהנים, הגמרא אומרת, כהנים הם זהירים. הכהנים זהירים. אז ממילא שתהיה טומאה במצב כזה, זה כבר דבר שהוא לא מצוי כל כך. דבר שלא מצוי, לא גזרו. לכן, אם הכלי נטמע בוולד הטומאה, מותר להטביל אותו ביום טוב. כי זה נקרא דבר שהוא לא מצוי. ותשמע, דאמר רב חייא בר רשי. אמר רב, רפאל, יש לך ספר שמה? שאני לא יודע, הוא יודע בעל פה. מה קרה? תורה שבעל פה היום. מוטי, תקרא, תשמע. תשמע, דאמר רב חייא בר רשי, אמר רב. יש לכם? למטה, למטה יותר. תשמע, אדם, הרב חייא בר רשי אמר רב. רב חייא בר רשי אמר רב, נידה שאין לה בגדים, מערמת וסובלת בבגדיה. אז אם הערימה, היא לא עושה קונץ כזה, אין לה עוד בגד שהיא תוכל להחליף אותו, הבגדים שעליה הם טמאים. כמו הדלי. אז, כן, כמו הדלי. אז מותר לה לטבול עם הבגדים.
דיבר עליהם הבגדים. בימית הרפואים, הבגדים הרפואים, לא בגדים שהם צמודים, שאז יהיה חציצה. בגד רפואי לא חוצץ. בימית ה... את בעיניי הוא, אם כל כך אתה אומר שחוששים, בוא נגזור שמה האדם יגיד, מותר לאישה להטביל את הבגדים שלה? אם מותר לה להטביל את הבגדים, אז מותר גם כן להטביל כלים. שאני עתם, אומרת הגמרא. זכורה היא, אז היא נזכרת. כיוון שכל מה שהתרנו לה שמה, זה רק על ידי שאומרים לה, גברת, אסור לך להטביל בגדים ככה. בזמנם, אז גם הבגדים היו נטמאים. אדם שהוא טמא, אז גם הבגד נטמא, גם הבגד זה חייב. למה אסור לה? אז כיוון שאנחנו אומרים לה, גברת, את צריכה להטביל את הבגדים רק על ידי שאת לבושה ותרדי ככה ותעלי בחזרה, אז היא נזכרת, יש פה איזה משהו. למה אמרו לי שאני אתבול בעוד שזה עליי? כי אסור להטביל כלים ביום טוב, אסור להטביל כלים בשבת, יש כאן תזכורת. זה הטעם, כל זה אמרנו טעם הראשון, למה אסור להטביל כלים בשבת ויום טוב? עכשיו, רב יוסף אמר, ניסן תקרא, רב יוסף אמר... גזרה משום סחיטה. גזרה משום סחיטה, זאת אומרת, הסיבה שאסור להטביל כלים ביום טוב ובשבת, זה בגלל שהחכמים גזרו, אם אדם יטביל כלים, בזמנם היו מטבילים גם בגדים, כמו שאמרנו, אז אדם עלול להתבלבל, ואחרי שהוא יטביל את הבגדים, הוא פשוט יסחט אותם, ולסחוט, זה אב מלאכה מהתורה. אין סוף לזה, כל דבר תגיד בגלל. מה? אין סוף לזה. אז הנה, אתה רואה שיש סוף. אז החכמים עשו סוף. החכמים אמרו, אל תטביל כלים, כי אתה עלול לסחוט. זה דבר רק על בגד. מה? או, אמר לאביי, תמשיך. אבל דיברו על קליטול של כלים. רבא, עכשיו זה רב יוסף. תן, הכלים, אני מבין כלים, בני סחיטה נינו, אם זה בגדים. כלים דהו. דלב בני סחיטה נינו, מה יקלה מאמר? אם זה כלים כמו כוסות, לא בני סחיטה, מה יש לסחוט שמה? למה אסור להטביל אותם? אמר לה? אמר לה, זרה... הנה? זרה, הנה, אתו... אתו, הנה. גוזרים, זה, אתו, זה. גוזרים על על הכלים הזכוכית שהם לאו בני סחיטה, גוזרים, כי אם אני אתיר לו להטביל את הכלי זכוכית, הוא עלול להטביל גם את הבגדים, ובבגדים יש משום סוחט. איתי ו... איתי וכל הנה תיבטה ושנה, כדי שאני נעל. אז הוא הקשה לו את כל הקושיות ששאלנו פה בעמוד, שהנה אתה רואה שלא צריך לגזור כל כך, ותרץ לו כמו שתרצנו. כל התירוצים שאמרנו, גם הקשה לו ותרץ לו. רבי שלמה, רב ביבי אמר, זה הטעם השלישי, למה אסור להטביל כלים ביום טוב. רב ביבי אמר? רב ביבי אמר, גזרה שמה ישהה. שמה ישהה. אם אני אתיר לאדם להטביל כלים ביום טוב ובשבת, אז אתה יודע מה תעשה? הוא ישהה אותם. הוא ישאיר את הכלים, יקנה את זה כבר ביום ראשון, ויגיד, מה הבעיה? למה מה לחץ? בשבת, בין כך אני הולך לבית הכנסת, אני על הדרך אתביל גם כן את הכלים. כן, אבל הכלים האלו הם טמאים, ובינתיים עלולים להשתמש בכלים האלו, ואנשים, והתרומה שלך תהיה טמאה. לכן, אסור. תן לכבוד את הרבידי, כפי שנתבל בו ביום טוב, אין מטבילים אותו ביום טוב, זרה, שמה ישהה. שמה ישהה. הלאה, דניאל, רבא אמר. מה איסור בישה? שמה הוא יעבור. ישאיר את הכלי ויגיד, יש זמן, עד שבת אני אטביל את הכלי. עכשיו בינתיים לא בוער. לא ימהר לבצע. אבל בינתיים בני הבית עלולים לשים שם תרומה, וזה ייטמא. לא שם פתק שזה ייטמא. עכשיו הטעם הרביעי, למה אסור להטביל כלים בשבת ויום טוב? רבא אמר? רבא אמר, פני שנראה שמתקן כלי. כמתקן כלי, יפה מאוד. כמתקן. ומתקן, זה כמו אדם שעושה מלאכה. שואלת הגמרא, היא אחי, אדם נמי. אם זה נראה כמתקן, אז גם לאדם יהיה אסור לטבול בשבת ויום טוב, כי האדם הזה היה תמה. האדם הזה היה תמה, עכשיו הוא נטבל, נטהר, זהו. אז הוא תיקן את עצמו. יש הבדל בין זה. מה ההבדל? כלים, למה מביאים אותם למקווה? להטביל אותם למקווה. למה מביא את עצמו למקווה? הוא בא להתקרר.
מתרץ את הגמרא. אדם נראה כמקר. אדם נראה כמקר. אדם בא להתקרר. רואה, ברוך בעל פה יודע. שואל את הגמרא. אני לא יודעת לראות מהמשנה. אתנה. אתנה, מים יפים, מים רעים, מים קלים. אתם הלכתם מהר מדי, הגמרא שואלת לפני כן. טוב, זה טוב אם זה מים טובים, ככה. אבל אם זה מים, מה רק? מתמרקים עוונותיו שם. אין לו, זה לא מסכיר. מה עם רעי, מה יקה למאמר? אין לו מסכיר. או, אמר רב נחמן בר יצחק, וכן אמר ברוך פעמים. מים שאדם בא בשרב. ורוחץ. אפילו במי משרה. אפילו במי משרה, מים ששורים בהם את הפשטן, שזה מים שהם סמרקש. מים ככה לא נעים בכלל. אף על פי כן. מבסוט. מותר, שואלת הגמרא, תנא. תנא בימות החמה, ובימות הגשמים, מה יקרה למה? ואם זה בימות הגשמים ככה, כמו עכשיו, קר. שמיים ושש. אמר רב נחמן בר יצחק. אמר רב נחמן בר יצחק, פעמים שאדם בא מן השדה מלוכלך, בטיד ובצועה ויוחד, אפילו בימות הגשמים. לא אכפת לו, להוריד את כל ה... העיקר להוריד את כל ה... כל הבוץ. ברוך השם. טוב, אז קיימנו את ההבטחה. איזה הבטחה? נקחה ימל מיד, אבל נמחל עמוד א'. אני פה. לאן אתה הולך? אני פה. לעולם יישב אדם. מה אתה בלחץ? מה אתה? אכלתי כל היום. אכלתי, אכלתי את הלב, אכלתי. מה אכלתי? לא ראיתי אותי, אני יודע מה. צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. וכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למעל צדקו. יקדים תורה ויעדים.